כולם משתתפים ומשתפים כוחות ומוחות כדי לשכלל מחקרים ורעיונות בתחום הטיפול בסרטן השד. ככל שהמחלה מאובחנת בשלבים המוקדמים, עולים סיכויי הריפוי לכ-90%. נעמה, אם דיברנו על גילוי מוקדם, את סיפור קלאסי של גילוי מוקדם. אני סיפור קלאסי ותמיד הכל קשור באמא שלי. אז אמא שלי, טובה למי שלא יודע, הגיעה אליי לפני 4 שנים, ואמרה לי שאני לא לוקחת אותה לבדיקות. אני לא מספיק מטפלת בה, וגם לבדיקות אני צריכה לקחת אותה. אמרתי לה, איזה בדיקה את רוצה? אז היא אמרה לי, ממוגרפיה. אמרתי לה, בואי נלך. הלכנו, וכשהגעתי אמרו לי שעשיתי כבר לפני שנה ולא מגיע לי. אז אמרתי, אוקיי, אז אמרו לי, רגע, את בת 50, מגיע לך מתנה ליום הולדת. אז נשארתי לעשות, עשינו, וכשסיימנו אמרתי לה, אמא, אנחנו בריאות, בואי צריך לחזור לעבוד. לא מחכים לדיסק, לא צריך דיסק. הלכנו, למחרת בבוקר רופא המשפחה שלי התקשר, וכשהוא התקשר זה היה ברור לי כל אדם, ירד לי לרגליים, ואמרתי, זהו, הודיעו לי שאני הולכת למות. אייסקיור נוסדה בשנת 2006, והחזון היה להנגיש טיפה שהיא זעיר פולשנית, מחליפת ניתוח, על מנת לטפל בגידולים בשד שפירים ובהמשך גם ממאירים. מה אנחנו עושים? אנחנו מחדירים מחט דקה לתוך הגידול, בתוך הגוף, תחת הדמיה, תחת אולטרסאונד, תחת ציטי, ואז בעזרת חנקן נוזלי שמוזרם בלולאה סגורה, אנחנו פשוט יוצרים כדור קרח שמקיף את הגידול. בדרך הזאת אנחנו פשוט משמידים את תאי הגידול. אנחנו יורדים לטמפרטורה של מינוס 170 מעלות, אף רקמה לא יכולה להישאר חיה בטמפרטורת קור כזאת קיצונית, ועל ידי כך אנחנו פשוט משמידים את הגידול והוא מתפנה בגוף בצורה טבעית, בלי לגעת ברקמה הבריאה. זאת למעשה הטכנולוגיה של אייסקיור. הייחודיות של אייסקיור היא שאנחנו משתמשים בחנקן נוזלי, שזה חומר מאוד נגיש, מאוד זול, וזה הופך את הפעולה לכזאת שאפשר לעשות אותה אפילו במשרד הרופא. למעשה אין צורך באשפוז, אין צורך בהרדמה מלאה. המטופלת יכולה להישאר ערה, זה פרוצדורה שנמשכת פחות משעה, in and out, אנחנו מקפיאים את הגידול, אנחנו עושים מעקב, והבנפיץ הכי גדול למעשה זה לגוף האישה, בגלל שהאישה שומרת את צורת השד המלאה, אין שום הסרה של רקמה. בעצם ברגע שאת נשאית, במידה ותחלי את כמעט מבטיחה לעצמך גילוי מוקדם. נשאיות כבר מגיל 25 זכאיות למעקב שכולל הדמיית שד כל חצי שנה. אם נעמה קודם סיפרה שאמרו להסיט לפני שנה ממוגרפיה, את אולי לא זכאית עכשיו, אז אין כזה דבר בנשאיות. כל חצי שנה יש הדמיית שד כבר מגיל מאוד מאוד צעיר. ככה שאם יש איזשהו גילוי, אז הוא באמת מוקדם. אנחנו יודעים שההבדל בין גילוי מוקדם לגילוי מאוחר יכול להיות מאוד משמעותי, גם מהבחינה של הטיפולים שאותן נשים צריכות לקבל, גם מהבחינה של התוחלת חיים שצפויה עליהן לאחר מכן. ולחלק מהסיבות שאנחנו בגנים טובים באמת מאוד מעודדות נשים ללכת ולהיבדק בבדיקה הגנטית.